אנחנו נמצאים באזור הספורט סיטי, אחד מהאזורים המתפתחים ביותר כיום בדובאי, ששם דגש על פעילויות ספורט ובריאות. כאן אנחנו יכולים לראות את האצטדיון הקריקט הגדול שלהם. במקרה גם יש משחק מתחיל בעוד מספר דקות, אתם יכולים לראות את כמות האנשים שמגיעים. כשלמעשה לידו אנחנו רואים את הפרויקט החדש של בינגאטי שנקרא בינגאטי דה האבן. בואו נספר לכם כמה מילים עליו. ניתן לראות שחברת בינגאטי שמו דגש על אורח חיים בריא וספורטיבי, ואפשר למצוא בפרויקט מגרש כדורסל, מגרש פאדל, מסלול ריצה, גינת מבוך, בריכת ילדים וכמובן בריכת מבוגרים ואזור ג'קוזי. הבניין בנוי מקומת מרתף, לובי, 3 קומות חניה ו26 קומות מגורים. סך הכל 501 דירות מגורים, מתוכן 117 דירות סטודיו, 154 דירות של סלון פלוס חדר שינה, הנקראת one bedroom, 217 דירות סלון פלוס 2 חדרי שינה, 2 bedroom, ו13 דירות של סלון פלוס 3 חדרי שינה, 3 bedroom. בואו נראה את הדירות מבפנים. כל הדירות מגיעות עם טכנולוגיית בית חכם, המטבח מגיע מאובזר בכל מוצרי החשמל. צפי סיום הפרויקט, רבעון אחרון של 2026.